39 מעלות, מחר בצום. מה את עושה פה? אני מזכירה לך. מה? היא מזכירה לך שאתה עדיין יכול לתקן. מה? מי אתם? מה? אף פעם לא פגשתי אתכם. נכון, אבל אתה עדיין יכול לתקן. תוריד לי את המהירות. תוריד לי את המהירות. תוריד לי את המהירות. עשרה כמה שפחות, פי שניים סיכוי לחיות.